אני חושבת שהתקשורת בישראל היא חזקה. אני אומרת את המילה עדיין. אני חושבת שיש דבר אחד שאנחנו צריכים בתום הכנס הזה, כי כל מילות האהבה שגם רביב וגם אחרים ניסו לדבר עליהם לדאבוני לא התחוללו. אנחנו לא נתאהב האחד באחר, ואנחנו נמשיך להתחרות האחד בשני, אבל איך נתחרה, אולי נתייחס לזה עוד מעט. אני חושבת שצריך לצאת מפה עם דבר אחד קונקרטי חשוב, והוא המלחמה האמיתית שלנו. אני חושבת שיש חוק אחד שיכול לסתום לתקשורת את הפה. זה חוק לשון הרע. ואין בלתו. כי מאמרים ותורים מסוגננים עם תיאורים ספרותיים אפשר יהיה להמשיך לכתוב. כל אחד כמיטב כתיבתו וכל אחד כמיטב אמירותיו. ואף אחד לא יוכל לתבוע עיתונאי שיתאר מסדרונות אפופי אימה. כי זה מין תיאור תיאורטי כזה, שאתה יכול להוכיח אותו או לא להוכיח אותו. אבל מה בעצם משנה, מה התפקיד והשליחות האמיתית שלנו כעיתונאים? אם לא לשנות, לתקן ולשפר. ואיך אנחנו יכולים לעשות את זה? נכון, גם במאמרי דעה וגם בתיאורים, אבל התחקיר העיתונאי הוא נפשה של העיתונות הלוחמת. האמיצה זאת שרוצה לשנות. וגם ככה המצב של עיתונאים שמוכנים לעשות תחקיר בישראל הוא לא מלבב. יש מועטים ומעטים שמוכנים לקחת את המסע הזה על כתפם. ואמרה קודם אילנה דיין, כי זה מפחיד לעשות תחקיר. כי אתה חוטף לא רק איומים ולא רק הכפשות, ולא רק נשואי התחקיר מגייסים, וזה לא רק פוליטיקאים רבותיי. לפעמים זה יכולים להיות אנשים מאוד מאוד חזקים, שיש להם יכולות עצומות וזרועות בתקשורת ובכל מסדרונות הכוח, ומאיימים ומכפישים, ולדאבוני גם נהיה ז'אנר חדש כזה בעיתונות, שעיתונאים אחרים בכלל הם נהיו מבקרי התחקיר. רבותיי, יש לעיתונאי אחר תחקיר סותר לחלוטין עם עובדות שיציע אותו, זו חובתו העיתונאית. אבל מה זה כל המלחמות האלה? כאילו פתאום נהיינו פוליטיקאים ולא עיתונאים. ואז מסתכלים הפוליטיקאים וחוקחים כפיים בהנאה ואומרים, אלה באים ללמד אותנו, להטיף לנו מוסר, אלה יותר גרועים מאיתנו. שלא לדבר על עיתונאים שמגייסים פוליטיקאים להילחם בתחקירים של עיתונאים. אז בואו, אנחנו רוצים תיקון, יש לנו משימה. לא לאפשר לחוק לשון הרע הבריוני הזה לעבור. כי אם היום, תודה. כי היום, למרות כל הרוחות הרעות והבעיות הכלכליות והמינויים וכל הדברים שמתחוללים, תחקיר שלא מתפרסם בערוץ X, יתפרסם בערוץ Y. או בעיתון X או בעיתון Y, ותחקיר שלא ירשו לו להתפרסם ביום שלישי בערוץ אחד, יתפרסם בחסות השבת הקדושה ביום שישי ביומן. ואף אחד לא יעצור אותו. אבל אם יהיה חוק לשון הרע, כפי שהוא מתכוונן כעת להיות, שום דבר לא יתפרסם יותר. רק תיאורים על מסדרונות אפופי אימה. זאת תהיה העיתונות. שום תיקון, שום חשיפה אמיתית, כי היועצת המשפטית שתתייעצי איתה בבוקר ותוכלי לבוא למנהלים שלך ביום שישי אחר הצהריים ולומר להם, רבותיי, אין סיבה לא לפרסם את זה. גם אם האיש, אחד החזקים במדינה, הוא חבר של הבוס הגדול, והוא מנסה לשלוח את הספינולוג שלו לעצור את התחקיר, אבל את אומרת, רבותיי, אבל היועצת המשפטית אמרה שהכל בסדר. אין סיבה עיתונאית לא לפרסם את זה. אז המנהלים מאפשרים לפרסם את זה. אבל אם האלטרנטיבה תהיה שאתה תצטרך להוכיח מה השושלת יוחסין של זה שאתה כתבת עליו את התחקיר, אני לא אומרת שידינו צריכה להיות קלה על הידק, אני לא אומרת שאנחנו לא טועים, ואני מסכימה לחלוטין עם אבי וייס שאמר שצריך לדעת להתנצל בצורה אמיתית יותר, זה לא בושה להתנצל, זו עוצמה. גם אנחנו טועים, מי שעושה טועה, מי שלא עושה לא טועה. ואם מהכנס הזה, מהכינוס הזה, נצא עם האלמנט הזה של לעצור את החוק הזה, ובינינו, בתוך תוכנו, למרות התחרות, למרות הקינה, למרות האגו, למרות ההכפשות, נדע לגבות תחקיר עיתונאי אמיתי של קולגה, שכרנו בצדנו, ויצאנו עם דבר יוצא מן הכלל. ואני חושבת שהתקשורת חזקה,
ותמשיך להיות חזקה. רוח של אדם אי אפשר לדכא, לא בשכר ולא באיום ולא בשום דבר אחר, והרוח הזאת אי אפשר לדכא אותה. מספיק שאנחנו נעשה את התיקון מעצמנו ונאמין בשליחות שלנו ובעבודה האמיתית שלנו, אז דיינו, וזה יהיה כנס שבהחלט יהיה נקודת ציון בתולדות העיתונות בישראל. תודה רבה. תודה רבה. יש לי שתי דקות לכינוס הבא ששמרתי.